שלום, קוראים לי אבירב. שלום, קבוצה. בטי שאני קצת מתרגש. זה בסדר, אבירם, כולנו איתך כאן באותה הסירה. אני בן 40, עוד מעט, ואני עדיין גר עם ההורים. והאמת היא שאין לי אף אחת בחיים. בדרך כלל לא כל כך הולך לי עם נשים. אני מנסה לדבר איתם, אבל כל פעם שאני מתחיל לדבר איתם, אז אני מאבד את הביטחון ואני ישר מתייאש. האמת היא שההורים שלי ניסו לשדך לי כמה בחורות, אבל זה לא כל כך הצליח. אז יצא שעד היום לא... אתם יודעים. אני בתול. אבירם, אני חושש שהתבלבלת. כאן זה קבוצת התמיכה למכורים לסקס. אני יודע. אז מה אתה עושה פה? באתי לתפוס סיון. יש כאן עוד מישהו בקבוצה שנמצא כאן רק כדי לתפוס סיון?